שמעתי גורמים ברחוב שלך שמספרים שאתה נורא דואג ל... כשהגעת לגיל 40, אתה נורא דואג לניקיון של הרחוב. כן, אני הפכתי להיות הזקנה מקומה שלישית, ואני עושה את החיים קשים. האמת שאני בזדמנות הזאת רוצה להתנצל לכל תושבי רחוב יהודה מכבי. אז זה מרתיח אותי. שהרחוב לא נקי, שאנשים חונים לא טוב, שממש בעיות ככה של הסקנה שמסתכלת ככה מהחלון מקומה שלישית. זה אני. זה אני. אמרתי לך את השכנות שהיא צריכה לאסוף את הקרקע של הכלב שלה. ואז דמרס אמרה לי, אתה יודע שכל פעם שעכשיו תשמע שירים שלך, זה מה שהיא תחשוב? אמרתי, זה מה שזה. ולחיות את הרגע אני בן 30 ו-10. מה זה אומר? זה אומר שאתה, זה, אתה יודע, 30 ו-10. עוד לא 40. עוד לא 40. וכשאתה חושב על הגיל הזה? 30 ו-10, זה בסבבה. בכל זאת 40? בכל זאת 40. 40 זה נראה לי הגיל הזה שאתה מתחיל ללכת לרופא, ואתה אומר לו, נגיד, כואב לך הגב, אז הוא אומר, כן, מתחיל לקרות. אולי זה יותר, תחיל קצת למהר. כתבתי צוואה. צוואה? כן, זה פתאום נראה לי שזה יכול לקרות. קורה לכל אחד בגיל 39 שהוא כותב צוואה, ברור. לא כתבת? לא. עדיין לא. תכתוב. לא. לא? תכתוב. אני אופטימיסט, אני לא... זה לא ברדאר. כתבת צוואה. אבל אתה יודע, וזה יעבור. אתה תראה. אתה תראה. תשמע. כתבתי שבעיקר שאני משאיר להם ככה את הכל במנות קטנות. לבנות. כן, לבנות, כן. קודם כל משאיר לדמרי שתיבדל לחיים ארוכים. שכך יהיה הכל, אבל אם זה יקרה חס וחלילה לשתינו או משהו או זה, שהבנות ככה במנות קטנות. איך כתבת את שאריות של החיים? איך כתבתי את זה? זה התחיל משיחה עם רועי ברנתן. הייתה לנו שיחה כזאת יפה, זה... גם בערב ראש השנה, והיה לו תקופה ככה לא משהו. ואמרתי לו, תגיד, אם נגיד עוד 6 שנים, תהיה בקלאס של שחקנים שיהיה לך כיף, ושתהיה לך תוכנית משלך, זה יהיה כיף, לא? אז אמרתי, כן. ואם זה יקרה עוד 4 שנים? הוא אמר, גם יהיה כיף. אמרתי, אז הנה, הגאפ הזה של שנתיים הוא לא נורא משנה, אתה עושה עניין מכל דבר עכשיו. אז הוא אמר לי, כן, אני מרגיש אבל שכל יום עכשיו זה ככה, מה שנשאר זה שאריות של החיים האלה. זה פתאום קפץ לי. חזרתי הביתה? כן. קפצתי הביתה וכתבתי שיר נורא נורא קצר, 8 משפטים. זה הכל שאריות של החיים. זה היה כמו פתק כזה. אם זה גיל שלא נראה קצת אפילו... מפחיד, אתה יודע, יש אנשים שיש להם משברים בגיל 40, זה לא מושג. תשמע, כשהייתי בן 10, אנשים בגיל 40 נראו לי נורא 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 מבוגרים. אנשים רציניים, עם עניבה ותיק ויוצאים לעבודה, והם אנשים רציניים, ולא יודע, לא נראה לי, לא יודע. בן כמה אתה? 46. לא נראה איש רציני. אני לגמרי במקום שרציתי להיות. אני אגיד לך איך הסממן הכי טוב. שדמרי שאלה אותי, אם היה נשאר לי עוד 50 שנה לחיות, אם הייתי משנה משהו, לא הייתי משנה כלום. אז לא היית עושה כלום? אולי עוד דבר אחד, הייתי, אם היו אמורים לחיות 50 שנה, זמן הזה, הייתי לוקח איזה קלידן, פסנתרן, מישהו מעולה שיוכל ללמוד את ההפקה של הפרויקט, השירים של הפרויקט מעבר, והייתי מארגן לו זה כמה זמרים. ואז הייתי אומר שאם הפרויקט, הייתי מארגן הפקה של הפרויקט עם כל הזמרים והנגנים, הייתי נותן לפסנתרן הזה של לנגן ועוד זמרים, הייתי מעלה הפקה שתוכל להישאר גם אחר כך. אולי מקום אחר. לא, לצאת הבית בשלישי? כן.